אז איך החיים שלך, רלי? דבש. מה את עושה בעצם? אורזת. כן. פורקת. ומתכננת את הפעם הבאה. מצוין. ואיך את עושה את זה? איך שאני נוחתת, ישר אני עוד בעבודה מבקשת את החופש הבא. ועל הרוח שלי במטבח, על המקרר, רשום. בודפשט, כנרת, לס וגאס הבא בתור, סין בתכנון, כל כך. לא חוזרת מחופש, בלי לתכננת הבא. מייקי ליבינג ליבינג. לגמרי. זכית, איזו אישה מדהימה, תראה. יש לה את כישרון הפריקה. את יודעת מה רציתי את הפעם? נכון, תמיד ילדים שואלים אותה מה תרצה להיות שתהיה גדול? כן. אז אני רוצה להיות תיירת כשאני אהיה גדולה. את כבר עושה את זה מצוין. זהו, עכשיו סוף סוף אני מיישמת. שמת את